זה סרט, זה סרט, הם צריכים לדבר. הנה מגיע אלוף הארץ בדאוניל, ויקטור וזנה, יושב ראש אגודת איזי ריידר, לוקח את הסיבוב יפה על הצד, דופק אפחה קטן, יוצא, זורק זנב, מאנטז. אחריו מגיע במקום השני החבר חיים וייס, לוקח את הסיבוב ביתר זהירות, קטן, יפה, מעודק לפנים הסיבוב, שתחרות יפה וירידה. והנה ממשיכים הילדים, סלמת, לא!